אם פחדתי להתגייס להיות לוחמת? כן, מאוד. פחדתי להיות רחוקה מהבית. פחדתי להתמודד מול אתגרים ביטחוניים. פחדתי מההכשרה האינטנסיבית שהגדוד הזה עובר, שזה 07. אבל כשהגעתי, הבנתי. שזה שווה את הכל. החברים. תחושת השליחות. השוויון. האקשן. מה שמיוחד בגדוד הרעיות הירדן הוא שהגדוד מושתת על גברים ונשים כאחד, בלי הבדל ובשוויון מלא.